הנה אלון ולולה הולכים ביחד. תראה, עם הכל אפשרי. ללכת איתה מאוד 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 קצר. לוקח לה 5 דקות עד שהיא מתעייפת ואז היא מתחילה ללכת. רגע, אני אלך אחורה. והנה לולה שלנו. לולה, תגידי שלום למצלמה. בואי, שבי. לולה, שבי. בואו. לא. קצת קשה, אבל אפשרית. מתחילה להתרגל לרעיון שהיא צריכה ללכת על 4 רגליים. תמשיכו ללכת, אלוני.